מעבדה גנטית. כן, בית לוחמי הגטאות, ההצגה המרשימה והמרגשת ריקוד השמחה והעצב, מבוססת על פי ספר זיכרונות שואה, תוצג בפני תלמידים במשך כל השנה בבית לוחמי הגטאות. זה מבוסס על ספר שכתבה לאה בלומנקרנץ פריד, ניצולת שואה שעברה את המלחמה בגטו, בדירת מסתור ובמנזר מגיל 4.5 עד 8. הצגה מרתקת מאוד, ואנחנו עם חווה כהן, במאית ההצגה. שלום. שלום לכם. ספרי קצת רקע על ריקוד השמחה והעצב. ההצגה עצמה מחזירה את לאה פריד, ניצולת שואה, שהייתה בת 5 כשראתה את הוריה בפעם האחרונה. והיא מחזירה, הסיפור מחזיר אותה אל סיפורים, אל זיכרונות וחוויות, דרך קופסאות זיכרון וחפצים ישנים. לאה פריד מחיה את הסיפור שלה, סיפור של ילדה קטנה במלחמה. הסיפור מתחיל בזה שהבן שלה כותב לה מכתב ואומר לה, אמא שלי היא אישה עצובה, אך בעצם היא לא, היא שמשית, היא אור, חום, אהבה ושמחת חיים. וזה לקוח מתוך הספר שלה, שהיא כתבה. אוקיי, ומדובר בבנה שלה, זאת אומרת, כן. של לאה פריד. כן, הוא היה רקדן בעבר, ומשהו בו הוטמע בנושא העצב והשמחה. והוא אמר שאם הוא היה בוחר לרקוד איזשהו ריקוד, אז הוא היה רוקד את הריקוד השמחה והעצב. וואו. העיבוד להצגה נעשה על ידי פוריה ליצ'י, שהיא מקיבוץ נחשונים. היא בעצם לקטה את הקטעים שיותר מתאימים לילדים, כי המוזיאון בעצם עוסק בעצמו בנושא של עיצוב זיכרון השואה בקרב תלמידים צעירים. והמשימה לא כל כך פשוטה, כי זאת משימה חינוכית ומאוד חשובה, שמציבה בפני אנשי חינוך שלנו אתגר מאוד מאוד גדול ביד לילד, שהוא בית לוחמי הגטאות. כן. ואנחנו רואים את עצמנו שותפים פעילים במשימה הזאת. זאת תערוכה במוזיאון, והפעילות החינוכית והפעילות האומנותית במוזיאון הן מותאמות לגיל הצעיר. וההצגה היא חלק מהעניין הזה. ההצגה היא חלק מהעניין, וכמובן שאחר כך יש דיון מעמיק, ואחר כך יש איזושהי סדנה בעקבות תמונה אחת, ששם יש סיפורים מקבילים, סיפורים דומים מאוד למה שלאה פריד עברה. השחקנית היא מיכל דדון, בחורה בת 26 מקיבוץ חנתון. כן. והרקדן שם שרוקד את בנה של לאה פריד הוא גיל עוגן, וגלעד פרי שעזר לנו בהקלטת הקולות. חשוב מאוד לציין שהנושא, התפאורה שהיא מקופסאות קרטון, יש איזושהי הגבלה לנושא הזיכרון, מגירות הזיכרון, כן. שאנחנו שולפים כדי להיזכר או לא להיזכר במגירות מסוימות, וזה למעשה מה שהיא עושה. היא בונה לה את המזכרות שלה, את הזיכרונות שלה, במחוזות ילדותה, ואחר כך במסתור ובמנזר. דיברת על קופסאות, זה מזכיר לי את אמא שלי שעברה גם את השואה במזרח אירופה. יש לה קופסה אחת שנשאר, זה מה שנשאר במשפחה שלה, סך הכל, תמונות ומסמכים. תמונות בתוך הקופסה? כן, זה מזכיר, זה מצמרר פשוט. נכון, ומה שהיא שולפת שם, כן. זה קופסה, שבה נמצאים טבעת, כוס בדולח וממחטה שעליה חתום אותיות של אימא, ואפילו הריח נשאר שם, ויש שם קטע מאוד מאוד מרגש. יד לילד בבית לוחמי הגטאות באמת מנסה לשלב את התערוכות ביחד עם אומנות, ואני חושבת שזה... כי זה מעצים את החוויה. כן, זה פשוט מעצים את החוויה. כן, וזה גם מתרגם מאוד נכון לגילאים האלה, ויש אחר כך אפשרות לפתוח פתח בעבודה. יפה. חווה כהן, במאית ההצגה הזאת, שאת זוכה כמובן למחמאות על דרך הבימוי המעולה, קדושת ההמצאות הבימתיות. אנחנו מודים לך מאוד ואנחנו נבוא לראות. למרות שאנחנו לא ילדים. אנחנו מאוד רוצים לבוא לראות את זה. תודה לך.